יש דברים קטנים, וואו איזה הד, שאני ממליץ לכולם לעשות. סתם, עכשיו יש פה, אנחנו קומה שלישית, מדרגות. תרד במדרגות, מה יש לך לרדת במעלית? ככה תוסיף יותר צעדים במהלך היום, תשרוף יותר קלוריות, והכמות אירובי שתצטרך לעשות באותו היום אחרי האימון היא יותר קטנה, בגלל שאתה עושה יותר צעדים ותוכל יותר להשקיע בקטע של לטייל ולראות דברים, ובכל מקרה אתה עושה הרבה צעדים, אז תבחר לעשות עוד קצת. כל מי שעוברת פה מול שחף ומסתכלת עליו במבט של מה אתה דפוק שאתה הולך ככה? -1 מעלות. טוב, הגענו לאזור של האירובי, אנחנו הולכים להתחיל ב10 דקות אירובי. פה מאחורה, אבל האמת, החדר כושר נראה ממש קטלני. זה סופר חשוב שאני מנסה לעשות בכל התרגילים של הפרבר ולהשיג כמה שיותר מתיחה. בצורה כזאת. מוציא את החזה, ככה, ומחזיר מאוד לאט בחלק האקסצנטרי עד המתיחה מלאה. אם יש משהו שאני שונא, זה שאנשים שיש להם מלא מקום לעשות מתח, הוא גם לא מבין אותי, זה שהם באים עושים לך מתח בדיוק כשאתה רוצה להיכנס לסט שלך של הפולים. איך לעשות מתח במקום אחר? אני לא מבין אותי. טוב, אז סיימנו את האימון, והפעם טוב. אחלה תאורה. עוד לא אכלתי שום דבר, אבל כן, וואלה, החדר כושר קטלני. מטורף. שחף עדיין מסיים את האימון, ואנחנו הולכים לאירובי. טוב, היה אימון אימאלה ואבאלה. וואו, הקול שלי עובר פה את כל הרחוב, אחי. ממש. עכשיו אנחנו הולכים לעשות ארוחת בוקר. בוא נדרג שנייה את החדר כושר. וייבים, 8 מתוך 10, אנשים נחמדים, כולם צילמו אותי כשהזין הזה הלך ולא עזר לי לצלם. מכשירים, מלא מכשירים טובים, אזור שלם של רגליים, מדהים, 10 מתוך 10. ומה עוד יש בחדר כושר? מחיר. מחיר. עלה לנו 25 שקל לכניסה חד פעמית, אחלה חדר כושר, באמת. יאללה, בוא נלך לאכול. יש לנו פה את שחף, חותך לנו מלפלפונים וירקות. פה 3 ביצים עם עוד 2 לבנים של ביצה בשביל עוד נפח וקצת שמן זית. טוב חברים, ארוחה ראשונה, אז ככה, יש לנו פה הר של ירקות, 3 ביצים עם 2 לבנים של ביצה, גבינה שמנת קצת, כן קוטג', פה 2 פרוסות לחם לכל אחד, וטוטים לקינוח, אחלה ארוחה ראשונה. טוב, אז לא יכולתי לצלם לכם שום דבר, אבל היינו במרחצאות, שזה בעצם כמו אמבטיות טרמיות כאלה, שיש לך מים חמים מהאדמה וסאונה וממש ריפלנשינג כזה לכל הגוף. עשיתי שם סאונה פינית, עשיתי שם מים שהיו מסריחים והריחו כמו ביצה קשה, והיה מדהים. עכשיו אנחנו הולכים להכין ארוחת ערב בבית. הגענו לדירה המחוממת שלנו, והיה רעיון לתפוחי אדמה, ובמקום זה אנחנו הולכים לעשות פסטה עם רוטב עגבניות ועוד כל מיני דברים. בעיקרון הבאנו סטייקים מהקצביה פה, שנראים ממש ממש טוב. עלו לנו 100 שקל. אלה הסטייקים. שנייה, איך הופכים פה? אלה הסטייקים. נראים קטלני. אחד, אנחנו הולכים לעשות כסטייק ולחלוק אותו כחצי חצי, והשני אנחנו הולכים לעשות אותו קוביות ולהכניס אותו לתוך הפסטה, כי יש לנו מחבת אחת. אז ככה, יש לנו את הסטייק פה, שאנחנו יכולים להביא אותו למדיום רר. פסטה עם רוטב שאנחנו הולכים לשדרג עם בצל, ועוד קצת שומן בקר שהולך לתגן לנו את הבצל. טוב, אנחנו פה, הכנו פה פסטה עגבניות עם סטייק, ועוד סטייק אנטריקוט מטורף, וואי איזה קרסט, ואחד של שחף, קבב, שטיח, טוב. שטיח. ויש לנו פה סטייק, הכל ביחד, ארוחה אחרונה להיום, עם בראש. טוב חברים, אז אנחנו בסוף היום, לא אכלתי כלום מאז ארוחת ערב, אולי איזה מעדן חלבון רק בשביל להיות שבע. אנחנו פה בסימפלה, נותנים בראש, הולכים קצת להכיר מוצ'צ'ות. זהו חברים, אנחנו נתראה בוולוג הבא, יום הבא של אכילה. מקווה שקיבלתם מזה ערך ולמדתם שגם בחופשה עדיין אפשר להתמיד ולאכול בריא. אנחנו נתראה בסרטון הבא.